באיזשהו מקום, מגיע לידינו, ואנחנו מקווים עכשיו להתחיל בהליך ארוך ועצוב של שיקום, של בדיקות ושל לבנות לו עתיד חדש לבחור הזה. אתה מתאר מבצע של המוסד, אתה יודע, קצת יותר פרטים, איפה הוא נמצא, מי גידל אותו, למה, מה מצאתם? האמת שהנושא הזה באמת מאוד מאוד מורכב חקירתית ומודיעינית, ויאמר לזכות המשטרה שהתגייסה באופן מלא ומגב לעניין הזה. רק תגיד בכל זאת, איזו סיבה הם גידלו אותו? פשוט בצע כסף, נכון? פשע כלכלי. כל הסחר הלא חוקי בחיות בר נעשה, זה עבירה, קודם כל עבירה כלכלית. יש פה המון עבירות אחרות, עבירות צער בעלי חיים, עבירות על חוקי הגנת חיים. קודם כל זה עבירה כלכלית. בצע כסף לא סתם, זה המון המון כסף. סחר בחיות בר מוגדר כגורם הפשיעה השלישי בעוצמתו בעולם, אחרי סמים ואחרי נשק. לא, לא פחות מזה. לא, לא בדיחה. ספר לי מה יעבור האריה הזה עכשיו? איזה תהליך של שיקום? ולמה? אז זה ממש עצוב, כי אריה כזה נקרע מהאימא שלו בגיל שבו הוא הכי צריך אותה. אריה זה ספציפית, זה חיה חברתית שלומדת משך כל תקופת הנערות שלה מההורים ומהאחים איך להתנהג בכלל, איך לצוד כמובן, איך להיות אריה. ומהבחור הזה נגרע כל הדבר הזה. הוא לא ידע להיות אריה, הוא חושב שהוא בן אדם, הוא מוכתם, כלומר הוא רגיל לחברת בני אדם. הוא מתלטף והוא חושב הוא מחפש את החברה אצל בני אדם, אבל בעוד חודש או פחות מזה, כבר הוא לא יוכל להתקרב לבני אדם. זו חיה מאוד מסוכנת. כבר עכשיו זו חיה עוצמתית שדי מפחיד לגעת בה. לך תשקם או תסביר לפרט כזה שהוא חיית בר ותצרף אותו לבני מינו, זה במקרה הטוב הוא יזכה לחיות מחובר לעוד איזה פרט דומה בגן חיות, במקרים אחרים הוא ייאלץ לחיות לבדו או אפילו לעיתים להמית אותו אם המצב לא יהיה טוב. וחשוב לי שאנשים יבינו שזה גורלם של כל החיות האלה לכאורה נראות חמודות וכיפיות בטיקטוק, זה דקה אחת בדיוק. כל שעה הזמן הזה הוא פשוט סיוט לבעל החיים, וגם סיוט למגדל. לא קופים, לא אריות, לא דודים, החיות האלה לא מתאימות כחיות מחמד. אוקיי, תודה רבה. אורי דניאל, תודה רבה. תודה לך, יום טוב. אנחנו נצא להפסקה.